שומעים את הכדור, לוקחים את הכדור, נעבוד לפנימה! 70 שנה לשידור העברי הראשון, ומי שעשה מהשפה העברית ממש מדהימים, הוא שדרן הספורט המיתולוגי זוהר בהלול. כמה מהפנינים שלו, כובש בקודקוד נעלו, דרמה היצ'קוקית ושער ספקטקולרי. זוהר בהלול. בזמנו לא היו עמדות שידור במגרשי הכדורגל. אני כל כך אהבתי לשדר מקריית אליעזר, מבחינתי היכל הקודש של הכדורגל הישראלי. עמדת השידור שלנו הייתה ספסל צנוע, שמקמו אותו ליד הספסל של מכבי חיפה. הכדור יכול לכבוש את הראשון, והכדור עכשיו מיד העמוד. זה היה מצב פנטסטי למכבי חיפה. באותו משחק בין מכבי חיפה, ואני לא זוכר את הקבוצה השנייה, נקבע כדור עונשין 11 מטרים לזכות מכבי חיפה. זה היה בתוך מזג אוויר חורפי, גשום, סוער, כאשר הבוץ מילא כל חלקה במגרש, וגם הנהר שסבב את המגרש, שאנחנו ישבנו בתוכו, לא אפשר לנו אפילו תנועה חופשית בתוך המגרש הזה. כשנקבעה הבעיטה הזו, אני ביקשתי באופן מאוד עצבני להעביר לי את השידור מהאולפן בתל אביב למגרש בקריית אליעזר. זה לוקח לפעמים כמה שניות, אבל הפנדל התמהמה, והשידור הגיע אליו, ואני בכל הפאתוס האופייני שלי התחלתי לשדר ולעשות הבנייה לשידור דרמטי של ביצוע בעיטת 11 המטרים. שגרותיי ורבותיי, מצא את ההגנה של מכבי חיפה מחוררת, חסרת כל כיסוי מינימלי. השחקן רץ, ואני אומר, הנה השחקן עומד לבצע את בעיטת העונשין 11 מטרים, קריית אליעזר כמרקחה, הקהל כולו עומד על הרגליים, איזה מתח, איזו דרמה, האם מכבי חיפה תצליח להפקיע את השער, והנה השחקן רץ, והוא מגיע אל הכדור בועט, ופתאום מה קרה? כל הספסל של מכבי חיפה עמד וחצץ ביני לבין הביצוע של בעיטת עונשין 11 מטרים. אני הייתי באינטונציה עולה, ממש בשיא, אני אומר, והשחקן רץ ובועט! האם אני יכול לרדת? האם אני יכול להשתתק? האם דממה תאחוז בי? מה עשיתי? אמרתי, והכדור הולך פנימה! ואז ראיתי שמסך האדם יורד, השחקנים של מכבי חיפה, שחקני הספסל יורדים, מתיישבים על הספסל, לשומו שמיים, מה אני רואה? אני רואה שהשוער של מכבי חיפה עדיין משתטח על הדשא לאחר זנוק הירואי שלו, לוקח את הכדור, מחבק אותו, של הקבוצה היריבה אני מתכוון, והפנדל שאני בניתי אותו בהבניה דרמטית שהוא חדר פנימה, התברר שזו הייתה החמצה. מה עושה עבדכם הנאמן? אומר, לא, אבל השוער מתעשת, הוא מזנק בצורה בלתי רגילה וירטואוזית, הוא מחבק את הכדור ואין שער בקריית אליעזר.